היום אני רוצה לספר לכם את הסיפור על דרקון חד קרן ועל כל השמחה שהוא הביא לעולם. אז הצטרפו אליי ונסו לעשות איתי את התנועות. מוכנים? מתחילים! הלכתי ברחוב, ראיתי ש כל האנשים כבר לא שמחים, הולכים מהר, אומרים כמה קשה, ממהרים בכלל לא מחייכים. פתאום ראיתי קשת, ראיתי ניצוצים, החלתי כך ללכת בין כל האנשים. הגעתי למקום עם אור כזה זוהר, פתאום מצאתי את עצמי במקום אחר. כולם רוקדים ביחד וזזים בכיף ומפזרים לצנוץ כמו דרקון חד קרן שרוקד. רוקדים ביחד וזזים בכיף ומפזרים לצנוץ כמו דרקון חד קרן שרוקד. הרגשתי שכאילו אני אף, בלב שלי העצב בר חלף, רציתי לספר אז לכולם שיש דבר שמח בעולם. אמרתי היי כולם, בואו תשמעו, יש כאן מנגינה שאותה לא תשכחו. אבל הם לא הקשיבו אז חשבתי לוותר, פתאום שמעתי את המוזיקה שם בחצר. כולם רוקדים ביחד וזזים בכיף ומפזרים ניצנוץ כמו דרקון חד קרן שרוקד. רוקדים ביחד וזזים בכיף ומפזרים ניצנוץ כמו דרקון חד קרן שרוקד. דרקון חד קרן שרוקד. האנשים עוד לא ראו דרקון כזה עם קרן אור שרוקד את הריקוד הזה. אז הם התחילו לזוז כולם פתאום, וזה הרגיש ממש כמו חלום. תראו אותם, הם רוקדים ביחד וזזים בכיף ומפזרים ניצנוץ כמו דרקון חד קרן שרוקד. רוקדים ביחד וזזים בכיף ומפזרים ניצנוץ כמו דרקון חד קרן שרוקד. דרקון חד קרן, דרקון חד קרן שרוקד. דרקון חד קרן, דרקון חד קרן שרוקד. אני דרור רמי. אל תשכחו להירשם לערוץ.